שלושה דובונים, כתבה ריקי זקן. היו פעם שלושה דובים. דובון גדול, דובון בינוני ודובון קטן. בלב ליבו של היער הם גרים. לביתם שלושה שבילים. שביל גדול, שביל בינוני ושביל קטן. הדובון הגדול צעד בשביל הגדול. הדובון הבינוני צעד בשביל הבינוני. הדובון הקטן צעד בשביל הקטן. שלושה דובונים הגיעו לביתם, ולביתם שלוש דלתות. דלת גדולה, דלת בינונית ודלת קטנה. הדובון הגדול נכנס דרך הדלת הגדולה. הדובון הבינוני נכנס דרך הדלת הבינונית. הדובון הקטן נכנס דרך הדלת הקטנה. שלושה דובונים יושבים לארוחה. סביב השולחן כיסאות שלושה. כיסא גדול, כיסא קטן, כיסא בינוני. הדובון הגדול ישב על הכיסא הגדול. הדובון הבינוני ישב על הכיסא הבינוני. הדובון הקטן ישב על הכיסא הקטן. על השולחן שלוש צלחות ושלושה מזלגות. צלחת גדולה ומזלג גדול. צלחת בינונית ומזלג בינוני. צלחת קטנה ומזלג קטן. עם הדובונית הגישה ארוחה. לדובון הגדול ארוחה גדולה. לדובון הבינוני ארוחה בינונית. לדובון הקטן ארוחה קטנה. הדובון הגדול אכל בצלחת הגדולה עם המזלג הגדול את הארוחה הגדולה. הדובון הבינוני אכל בצלחת בינונית עם מזלג בינוני את הארוחה הבינונית. הדובון הקטן אכל בצלחת קטנה עם המזלג הקטן את הארוחה הקטנה. שלושה דובונים התעייפו. שלושה דובונים ויקו.
לדובון הגדול, פיהוק גדול. לדובון הבינוני, פיהוק בינוני. לדובון הקטן, פיהוק קטן. הלכו שלושתם לחדרם, ובחדר שלוש מיטות, ותמונה מעל כל מיטה. מיטה גדולה עם תמונת דובון גדול. מיטה בינונית עם תמונת דובון בינוני. מיטה קטנה עם תמונת דובון קטן. שלושה דובונים נכנסו למיטתם. דובון גדול שם ראש על כרית גדולה. דובון בינוני שם ראש על כרית בינונית. דובון קטן שם ראש על כרית קטנה. שלושה דובונים התכסו בשמיכה. דובון גדול ומקורבל בשמיכה גדולה. דובון בינוני ומקורבל בשמיכה בינונית. דובון קטן ומקורבל בשמיכה קטנה. שלושה דובונים חולמים.